טוב לכם, מצטער על האיחור הקל, יש לי קצת עומס בימים האלה, איזה השקת ספר. טוב, רציתי לדבר איתכם היום על נושא שאיתי העלה, הנושא של שבת, דברים המותרים או אסורים בשבת לעניין תכוננות למבחן או דברים כאלה. אז קודם כל אנחנו צריכים לחזור לשורשים וליסודות, ולומר שבימי הראשונים, היחס לחוכמות חיצוניות היה יחס מאוד חשדני. כי אם הרמב״ם בזמנו הבין או הצליח להוציא את האור מתוך החושך וללמוד פילוסופיה וללמוד דברים כאלה ולהבין שאפשר להפיק מהם דברים עליונים, וכמו שהוא כותב בהקדמה שלו, שמע האמת, קבל האמת ממי שאמרה, הרשב"א לעומתו באותה תקופה חלק מכל וכל על הגישה הזאת, וטען שזה יכול להביא לידי מינות, ויש גם לא מעט אנשים טובים ויראי שמיים שלצערנו הרב שרפו ספרי מורה נבוכים בצרפת ועוד, כי הם אמרו שברגע שאתה נותן לגיטימציה לספרי הפילוסופים, אתה בעצם מאמץ עניינים של כפירה. זאת אומרת, הייתה מחלוקת ראשונים גדולה ביחס לנושא הזה של לימוד חוכמות שאינם חוכמות התורה, מהסיבה שבאותה תקופה, כל הנושא של התנהלות הטבע, הייתה לוטה בערפל, אנשים לא ידעו להסביר תופעות טבע, ולכן הם חששו שכביכול יש פה איזו מעורבות של האלים, כי ברגע שאדם לא יודע להסביר, אז הוא מפחד מאיתני הטבע, והוא מייחס להם כוחות עצמאיים, ומילא הגיעו לעבודה זרה ואלילות וכל מיני דברים על זו הדרך, ולכן, כאשר אדם לומד אסטרולוגיה, או לומד כל מיני דברים אחרים, היה חשש גדול ששוב הוא יימשך ולתת כאילו יש פה משהו עצמי לגורמי השמיים. לכן הראשונים שהיו חכמים מספיק, לא פחות מהרמב״ם בהבנה ולברור את האור מתוך החושך, כמו שכתוב שחכמי הסנהדרין היו צריכים להיות בקיאים בכל החוכמות הללו, אבל כלפי המחבט ישראל הם מאוד התנגדו. והמהפך המדעי עדיין לא הגיע אליהם. מה יצרה המהפכה המדעית בימינו אנו? שבעצם האדם מבין שהטבע מתנהל על פי חוקים וכללים, ואין פה איזה מישהו שמושך כביכול בחוטים, ולכן אף אחד לא, היום לא ייחס לשמש כוח בפני עצמה, או לירח, או לכוח הכבידה, או לאש. אז בהיבט הזה יצאנו נרווחים מזה שהעולם יצא מהפרימיטיביות שלו וקיבל את המהפך המדעי. אבל מנגד זה גם פגע בעולם האמונה. כי אם אדם רגיל, מימי קדם, חשב שבשביל לשרוד הוא חייב להתפלל, הוא חייב להיות תלוי במישהו, כי הוא לא מבין את המערכת ונראה לו שזה הכל שרירותי, ויש פה מישהו יד מכוונת שהיא תופסת את העניין, אז יצר אצלו באופן פשוט רגשות אמונה. אבל היום כשאנחנו הולכים והכל מוסבר, הכל מובן, והגשם יורד בגלל שעננים נתקעים אלו באלו, וכוח הכבידה אנחנו יודעים שיש מגנטים וכל, הכל מוסבר. אז במקרה הזה, אתה לא צריך את דבר השם בכלל, ואתה יכול להיות כופר גדול ומדען גדול. אז זה סביב לימוד החוכמות, כל הזמן יש מתח של עולם האמונה עם החוכמות הזו. והרב קוק, הוא כותב שכשאנחנו חוזרים לארץ, אז יש לנו יכולת לחבר את הקודש והחול במובן של למצוא את נקודת הקדושה גם בחוקי הטבע, להבין מה הם באים לומר לנו. ראיתי שזה שיעור מאוד מעניין של הרב גינצבורג, שאתם יודעים שהוא גאון אדיר, גם במתמטיקה ועוד, הוא קיבל תארים, הוא משהו מופלא ביותר, יש לו ראש, פשוט לא נתפס. אז הוא, בשיעור שלו, הוא נתן הסברה איך אנחנו יכולים ללמוד מהכללים של המתכות הטהורות והלא טהורות,
למד מזה כללים רוחניים. זאת אומרת יש אפשרות לחבר את עולם הטבע עם עולם הרוח בעומק של העניין. ולראות בזה משל מסוים לכוחות רוחניים, חוק שימור החומר, חוק שימור הרוח, אפשר על זו הדרך להגיע להרבה תכנים עמוקים. וזה חלק מההתחדשות שלנו, של תורת ארץ ישראל, שהיא פחות חשדנית כלפי החוכמות, יש יותר קרדיט, כי אנחנו לא חוששים מאימות עם האמונה שלנו. אז זה, אני אומר בגדול, זה הסקירה של ההתייחסות של הראשונים לחוכמות הזרות, לעומת ההתייחסות בימינו, אנו. זאת אומרת, היום אני לא שומע רב שאומר למישהו, אל תלמד את החוכמה הזאת והזאת, כי זה יכול לסכן את עולם האמונה שלך מצד עצמו. נכון, יש בפסיכולוגיה ועוד כל מיני חלקים שצריך לדעת לקחת אותם בערבון מוגבל, כי הם בונים הרבה מאוד על היצרים הנמוכים של האדם, והם לא מספיק נותנים מקום לבחירה החופשית וליכולת של השינוי, זה בעייתי. אבל אין משהו שהוא חזיתית מתנגש עם הערכים שלנו, עם האמונה שלנו. ולכן הרבה יותר ידידותי עולם הטבע, עולם המדעים, עם עולם התורה, זה לא כמו פעם. פעם היו צריכים לכתוב ספרים שלמים כדי להציל את התורה, שהיא לא סותרת את המדעים, איך הם מתארכים את העולם למיליוני שנים, כל מיני שאלות כאלה שהן בהתחלה, זה ממש בלבל, יצר מבוכה. היום אנשים לא כל כך מתמודדים, זה לא כל כך מעניין אותם. יש גם תיאוריה של המפץ הגדול, יש כל מיני דברים שאפשר להסתדר איתם. אז לכן, אם אני חוזר לתוכן עצמו, בשולחן ערוך, בסימן שין זין, נאמר כך, אסור ללמוד בשבת ויום טוב, זולת בדברי תורה, ואפילו בספרי חוכמות אסור. אז דווקא מעניין שמי שבא לדעה הזאת, זה דעת הרמב״ם כאן, בפירוש המשנה, שהוא כן נותן בזמנו קרדיט לחוכמה, לספרי החוכמה האלה, אף על פי כן בשבת הוא כותב שאסור ללמוד בשבת, ביום טוב כל החוכמות. אז הוא אומר שלדעת הרמב״ם, זה לא שהוא, כמו שתיארתי קודם, הוא מתבונן בחשדנות על החוכמה. אלא לדעת הרמב״ם, השבת, הייעוד שלה, זה התרוממות. שבת זה קודש. ויש לך את כל ימי השבוע, בסדר? אבל השבת מיועדת ללימוד. ולכן לדעת הרמב״ם אסור ללמוד שום דבר, גם לא גיאוגרפיה, גם לא דברים שבעקיפין יכולים לשרת אותנו בעבודת השם או באהבת הארץ ועוד. לא. לדעתו, גם מעלת התורה, שבת מיועדת רק לדבר הזה. זו הדעה הראשונה שמובאת פה בשולחן ערוך. לעומתו, הרשב"א, סליחה, רבנו ירוחם, כותב, אומר השולחן ערוך, ויש מי שמתיר. אז בדרך כלל, הלכה שיש אסור, יש מי שמתיר, הלכה כסתם. אבל כאן, המאיר המשנה ברורה, וכן נוהגים להקל. כן, הוא מביא פה שזה, שהפוסקים כתבו שבאופן פשוט נוהגים להקל בזה, ולכן מותר ללמוד בשבת גם שאר חוכמות. עכשיו, כשאנחנו אומרים שאר חוכמות, האם זה גם דברים שכל כולם מכוונים למקצוע, אם זה ביזנס או עסקים או מתמטיקה ברמה כזאת ואחרת שהיא בעצם מכוונת למנהל עסקים, דברים שהם כל כולם כסף. האם גם זה כלול ביתר של שאר חוכמות? הרי הסימן כאן, סימן שין זין בשולחן ערוך, הוא מתחיל וכך שהדיבור של האדם בשבת הוא לא יהיה כדיבורו ביום חול. ודבר דבר אומר השולחן ערוך שלא יהיה דיבורך של שבת כדיבורך של חול. אם כך אסור לומר דבר פלוני
סלם אחר, כוונה אעשה בצורה של מלאכה, או סחורה פלונית אקנה למחר. ואפילו בשיחת דברים בטלים אסור להרבות. אז השולחן ערוך פותח בזה שמלאכות שאסורות בשבת, אסור לומר אותם באופן האסור, כן? מה אני מתכוון לומר? מותר בצורה של הרהור. אם אדם אומר, אני אבוא מחר לתל אביב, למרות שמבית אל לתל אביב אי אפשר ללכת ברגל, אבל הוא לא הזכיר פה, אני אסע לתל אביב, הוא אמר, אני אלך או אני אגיע לתל אביב, אין בזה איסור. האיסור הוא שאתה מזכיר מלאכה. אז הוא מקפיד פה השולחן ערוך מהפסוק, מדבר דבר, שהדיבור שלך יהיה דיבור אחר. הוא מביא פה בני אדם שסיפור שמועות ודברי חידושים הוא עונג להם, מותר לספרם בשבת כמו בחול. אז כאן יש מהפוסקים שאמרו, אם אדם נהנה בלימוד, לא יודע, מברך אתכם שבאמת תהנו מהחומר שאתם לומדים במכינות ובאקדמיה, ולא יודע איפה שהוא, אבל לא תמיד אנחנו נהנים מהלימוד, לפעמים זה רק בשביל התואר. אבל מי שנהנה מהלימוד, אז זה לא גרע משיחת חולין שכותב פה, שאם זה גורם לו עונג, אז זה חלק מהעונג שבת שלו. אז זה מותר, כן? בדומה לזה כתוב שאדם לא יפסה פסיעה גסה בשבת, היא נוטלת את מאור עיניו של אדם, חוץ מלדבר מצווה, לבית כנסת ועוד, אבל בחורים המתענגים בריצתם, מותר להם לרוץ בשבת. כי השבת היא ניתנה גם לעונג, ואם זה מה שמשמח אותם, אז זה מותר. אז גם על זו הדרך כאן כתוב שאם זה דברים בטלים, אדם נפגש עם החבר שלו, מתחיל לעלות כל מיני סיפורים, כל מיני דברים, אז אומר השולחן הרמה, בני אדם שסיפור שמועות ודברי חידושים עונג להם, מותר לספם בשבת, כמו בחול. אז זה... הרב? כן. ואם זה שאני לא אלמד יגרום לי סבל, יש לי מבחן ביום ראשון, כל עוד אני לא לומד בשבת, זה סבל בשבילי, אני בלחץ. זה נחשב לעונג או לחוסר עונג או... תראה, יש דבר מעניין בדומה לזה על תענית חלום. אסור להתענות בשבת. אבל חז"ל אומרים שאם אדם חלם חלום בליל שבת, והוא קם מודאג בשבת בבוקר, אז שיתענה. יתענה כי ככה הוא מרגיש שזה הפוגה, וזה העונג שבת שלו. עוד דוגמה, אדם מצווה לאכול סעודת שבת. אבל אדם, שנגיד ביום שישי הוא היה באיזה סעודת מצווה ונמשכה הסעודה, לפעמים זה קורה פורים שהוא בערב שבת, יום שישי זה פורים, סעודת פורים ממשיכה בתוך שבת, והוא לא יכול להכניס לפה שום דבר, הוא כבר מלא. אז אומרים חז'ל, אדם כזה לא יכריח את עצמו לאכול שלוש סעודות, לא יאכל את הסעודה הזאת, כי זה לא לעונג. זאת אומרת, השיקול הזה, שאדם הוא בצער עכשיו, ויש משהו שיכול להרפות את הצער הזה, כן, זה נקרא שיקול בעונג שבת. אגב, גם רפואה התירו בגלל זה. אדם שלא מרגיש טוב בשבת, אז בדרך כלל אסור לו לקחת תרופה. אבל אם זה דבר שהוא משביט אותו, שבגלל זה הוא צריך לשכב בבית, או הוא לא יכול לצאת, אז מותר לו, כי לא גזרו חז"ל במקום כזה שמפר את העונג שבת. אז לשאלתך, אם אנחנו מדברים על מצב כזה שאדם בלחץ, יש לו מבחן מאוד גדול ביום ראשון, והוא לא הספיק, וזה הזמן היחיד שיש לו, כן, אז זה נכלל, בכלל הדברים הללו שהוא אמר, שיחת דברים בטלים, שאם, בוא נאמר, בשבע אל תעשה, זה גורם לו להיות קצת יותר רגוע בשבת, כן, אז זה אפשרי. רב? כן. נראה לי, אם הבנתי נכון, שהטעם של הרמ"א והמשנה ברורה, זה מצד... כן. זה מצד עונג שבת, מצד כבוד שבת, שזה נשמר. אבל כאילו, מה הם יאמרו לטעם של הרמב״ם בהקדמה לפירוש המשנה? שם הוא טוען לביטול תורה, של ממש. גם אז כאילו, הם ידעו לרמב״ם, לא ידעו. זה באמת תלוי בשתי הדעות הללו של השולחן ערוך. והשולחן ערוך הביא דעת הרמב״ם בסתם. ובאמת לדעת הרמב״ם, כמו שאמרתי קודם, הרמב״ם הוא האחרון שיזלזל בחוכמות, הוא בא מצד ביטול תורה.
אבל רבנו ירוחם, שהשולחן ערוך מביא אותו, והמשנה ברורה כתב עליו שכך נוהגים, זה המנהג, רבנו ירוחם בא וטוען, תשמע, הרמב״ם, אתה לוקח אותנו למקום מאוד גבוה. אתה לוקח אותנו למקום שבשבת אסור שיהיה ביטול תורה בשום אופן. מה לעשות שאנשים לא שם? אנשים בשבת שיש להם מנוחה, גם כמו שהרמה הביא דברי חולין הם מדברים, הם קוראים דברים אחרים שגורמים להם עונג ספרים ועוד. אז זה מה שאתה מציג עכשיו, זה פשר המחלוקת שם בשולחן ערוך. ואם המשנה ברורה כותב שהמנהג הוא, כמו הדעה השנייה להקל, כנראה שהשאיפה היא ודאי רמב״ם, אבל אי אפשר ככה לפנות לציבור כולו ולהגיד, זה דבר שאסור לעשות אותו. יכול לומר, אני שואף לשם, אני יגביר את שעות הלימוד שאני יכול בשבת, אבל זה לא, זאת אומרת, הטעם הזה של הרמב״ם בפירוש המשנה, הוא לא התקבל להלכה. לפחות במעיקר הדין, אני אומר, שוב, כשאיפה זה ודאי נכון, אבל מעיקר הדין, גם שאר חוכמות מותר ללמוד, אלא כמו שאמרתי, החוכמות כאלה שקשורים למקצוע, בזה יש עוד מחלוקת. בנוסף למחלוקת שראינו פה בשין זין, יש מחלוקת נוספת, אני כתבתי לי את זה פה על דף, רק אני פשוט לא יכול לעלות עכשיו דברים, אז זה מופיע בשו"ת שאלת היעבץ, שאמר שכשם שאסור לאדם לעסוק בעסקיו בשבת, שנאמר ממצוא חפצך ודבר דבר, כך יש איסור ללמוד לימודים שכל מטרתם זה מקצוע. זאת אומרת, אם הוא אומר, מה שהרמאי כאן זה שאר חוכמות, בסדר, שאר חוכמות זה אפשרי, אבל מקצוע זה אסור. ככה השאלת יעבץ טוען. והמגן אברהם טען שזה, אי אפשר להסתמך על האיסור הזה, למצוא חפצך ודבר דבר, כי שם חזל לוקחים דברים ספציפיים, שבהם אתה עושה, אתה מכין דברים לקראת הכנה מקודש לחול, או שאתה עושה דברים שהם אסורים, כמו מדידה, או דברים שהם ממש אסורים מדרבנן בשבת, על זה נאמר ממצוא חפצך, אבל לימוד שזה רק בראש, זה כן מותר, למרות שזה לצורך מקצוע בלבד. עוד מקור אחד שהיה לי פה. אני אומר הרב, רק שצריך להכניס את הפסק של המשנה ברורה לפרופורציות, עכשיו האדם לא יכול לפרוס על כל השבת את הלמידה שלו למבחן של האוניברסיטה. זה כאילו, בסוף לא ניתנו שבתות בימים טובים לישראל, אלא שישבו ויעסקו בהם בתורה. אז נכון, אז יש פה שתי הסתייגויות שהרב אוירבך כותב. הוא אומר, דבר ראשון, אדם צריך להתרחק מכל דבר של כתיבה ועוד, שלא חס ושלום ישכח ויעשה משהו, זה ברור. דבר הנוסף הוא אומר, שלדעתו כל מה שהמשנה ברורה הקל, זה רק בדרך הרעי. זה באמת בא לענות על השאלה שלך. אי אפשר לסמוך על שבתות לכתחילה ולהגיד, טוב, היום לימוד שלי במשך השבוע, אני עובד שאר הימים, אני לחוט, אז מראש אני בונה על השבת. הוא אומר, בדרך הרעי זה מותר, אבל באופן קבוע אי אפשר, זה כאילו לתכנן את השבת לצורך הלימודי חול, שזה לא מתאים, זה לא, כמו מכוון מלאכתו במועד, בכל המועד, התירו מלאכות של דבר עבד או לצורך יום טוב, אבל בתנאי שלא כיוונת לשם. אם אתה מראש אומר, טוב, אני פנוי, אז בכל המועד אני אעשה דברים כאלה, אז זה אסור. אז על זו הדרך הרב אוירבך טוען שכל היתר של המשנה ברורה, או הפסיקה כדעה המקלה, זה רק בדרך הרעי. והוא גם אומר שאדם לא יגיד בפיו שאני עכשיו לומד בשביל יום ראשון. לא להגיד את זה. כי עדיף שזה יתפרש כאילו, עכשיו אני רוכש את החוכמה, ולא רק הכנה מקודש לחול, שאין לי בזה עניין עכשיו שום דבר, זה הכל כבו לא כך פולטו למבחן מחר, אז שוב הגענו לבעייתיות מסוימת. אז אלה הם שני התנאים שהוא מציב פה, וזהו, זה בעצם הסיכום ההלכתי בנקודה הזו. אם יש עוד שאלות, לפני שאני טיפה רוצה לגעת בעוד נקודה אחת, אז
אשמח לשמוע. מה ההמלצה של הרב הלכה למעשה? הלכה למעשה, כמו שהרב אוירבך אומר, לכתחילה לא לסמוך על השבת. לשריין את השבת לדברים רוחניים. מה שאפשר. אם אדם רוצה לקרוא דברים קלים של תורה, סיפורים או עניינים, בסדר גמור, דפי פרשת שבוע. אבל שהמסגרת היא תהיה התחזקות רוחנית. זה לא נתנו, לא ניתנו שבתות וימים טובים, אלא ללמוד בהם תורה. זה לא נשמע לכם איזה משהו של פעם. לא, זה לא משהו של פעם. זה העצה יעוצה לנו, בחיים שלנו, השוטפים והעודפים, שיהיה איזה אי כזה שבו האדם קצת מתחזק בהתקרבות לקדוש ברוך הוא. זה התורה. התורה מקרבת אותנו, התורה נותנת לנו כוחות להתמודדות. אז לא כל השבוע תמיד אפשר לקבוע עיתים לתורה, אבל שבת זה הזמן, ויש גם מתיקות, יש גם כוח מיוחד לתורה שנלמדת בשבת. אז ודאי כהמלצה הייתי ממש ממליץ לא לסמוך על השבת, לנסות בכל מחיר להגיע למצב כזה שאתם מקסימום מוצאי שבת עושים איזה משמר או משהו, בלימוד אני מתכוון של יום חול, כמה שפחות לראות בזה פגיעה בשבת. אם אין ברירה, אם המצב הגיע לכך שביום ראשון יש לי בחינה גדולה, אין, אני לא רואה איך אני אעמוד בזה, וזה האילוצים שקרו לי. אז אני אומר, זה משהו שהוא היתר, והוא זמני, והוא לא קבוע, ואני גם לא אגיד שזה רק לבשביל הבחינה. כן, באופן הזה זה מותר, אבל לא הייתי ממליץ לעשות את זה. טוב, הייתי רוצה עוד לקשר את זה לעניין אחר, וזה הגישה שלנו ללימוד מקצוע. זאת אומרת, אנחנו מבינים שכדי להסתדר בחיים, אדם צריך תואר. והתואר היום הוא דורש, הוא דורש עבודה, הוא דורש ריכוז, ובעצם אנחנו יכולים להסתכל על זה בשני אופנים. אנחנו יכולים להגיד זה בעצם זמן מיותר, אין לי שום עניין במתמטיקה הזאת, בכל הנוסחאות, בכל הדברים. ויכול להיות שגם בפועל, שאני אהיה מהנדס או כל דבר אחר, אני לא אשתמש בשלושת רבעי מהדברים הללו. אז זה ממש בזבוז זמן. אבל אין מה לעשות. אם אני רוצה ציונים, אני רוצה אחרי זה להתקבל למקומות טובים, אני צריך להשקיע. אז בעצם יש פה איזה, נקרא לזה אילוץ, כן? עכשיו, אני מבין שזו הגישה הפשוטה, אבל אני רוצה להציע פה משהו שהוא קצת מאתגר יותר, וזה בא לומר שכל מה שהאדם בסופו של דבר מנווט אליו, זה על פי רצון השם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הכלי של השכל וההבנה, איך אנחנו מנווטים את החיים שלנו. ולא תמיד יש לנו מרחב של אפשרויות. לפעמים אפשרויות הן מצומצמות, אם זה מבחינה כלכלית, איפה אתה צריך לגור, אתה צריך לישון, אתה צריך להתפרנס קצת, איזה עבודה הולכת היום, איזה עבודה לא הולכת היום. לא תמיד זה משהו שהוא תואם את שיא שאיפותיך. אז כשיש אילוצים בחיים, אפשר להתבונן עליהם כמשהו של הכוונה אלוקית. זאת אומרת, מה הקדוש ברוך הוא דורש מהאדם? זו חוכמה גדולה להגיד, כן, ללמוד תורה ולקיים מצוות ולא אוהב את הקדוש ברוך הוא, אבל המציאות היא זועקת את הצרכים שלה. זאת אומרת, אתה רוצה להקים בית, אתה רוצה לקנות בית בעזרת השם, אתה רוצה להביא פרנסה טובה למשפחה, אז יש כללים בחיים. אני לא אוחז בגישה של ברסלב, שככל שאדם בוטח יותר בשם, אז הוא יזכה לברכה, מרובה בביתו, הוא מספיק השתדלות קטנה, הוא יקבל הכל. אני לא אוחז בזה. אני רואה שהראשונים לא אחזו מזה, לא רבנו בחיי ולא הכוזרי, הם דווקא אמרו נוסחה אחרת. הם אמרו שזה שתי פרשיות שונות, שמצד אחד אדם צריך להשתדל ככל יכולתו, לפי מה שצריך בעולם הטבע, אבל מנגד הוא צריך להאמין שמה שמתגלגל פה בעולם זה הקדוש ברוך הוא מגלגל, וגם מה שמתגלגל לפתחך זה הקדוש ברוך הוא מגלגל, וגם מה שאתה מצליח בעשר אצבעותיך זה ברכת השם עליך.
כמו שהזכרנו פעם את הר"ן המפורסם, שמדבר על הפסוק, ואמרת כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה. על מה מדובר שם? על שיש שם חשש, בין תשכח את השם אלוקיך, כן? ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך, כי הוא נותן לך כוח לעשות חיל. אז רוב, זאת אומרת מה זה רוב? הר"ן לפחות לומד שם, שאם אדם זוכר שהכוח שהוא מצליח בחיים זה מאת השם, אז דווקא כן טוב לומר, ואמרת כוחי ועוצם ידי. כי הוא לומד, ואמרת כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. ואתה לומד את זה כחטיבה אחת. ואומר, אדם כן צריך להרגיש שמשהו הצליח בעשר אצבעותיו, זה הוא. זאת אומרת, אני השתדלתי והתאמצתי, זה לא בא בקלות. אלא מה? גבוה מהגבוה שאומר, מאיפה יש לי את הכוחות? מי נותן לי את הבריאות? מי נותן לי את החיים? מי נותן לי את השכל ואת ההבנה? זה בורא עולם. אני לא במאבק איתו. אני לא או אני או הוא. יש פה איזו השלמה. יש פה איזו כוחות שאני מקבל, ואני מוציא אותם אל הפועל, אבל בוודאי שיש לי מה לומר, זה אני. זה הר"ן בדרשותיו, כך הוא מסביר את הפסוקים הללו. אז אני מציע להסתכל גם על זו הדרך, באילוצים שהחיים מכריחים אותם. כן, דיברתי עם איזה בוגר שלנו, שעובד בהבטחה, והוא ממש ממורמר, כי זה שעות על גבי שעות שאתה שורף, וכל מיני שטויות, ואנשים שמייקים לך, והוא רק עושה את זה בגלל פרנסה, הוא אומר לעצמו, לאיפה הגעתי, כאילו, רוב היום שלי, הולך, הדברים מעצבנים, מגיע עייף הביתה. מה יוצא לי מהדבר הזה? כאילו, אני מתפרנס בשביל לחיות, אבל החיים שלי הם לא מלאים. קיצור, הוא תקוע עם הדבר הזה. אז אמרת לו, תשמע, החיים הם לא לפי הזמנתך. כמו שהיא אמרה, הקדוש ברוך הוא לא עובד אצלנו. האתגר שהחיים נותנים לנו, זה מה שהקדוש ברוך הוא מאתגר אותך. ובתוך העבודה הזאת, אתה צריך להתייחס אליה כשליחות. מה זה שליחות? אני לא אומר שתעשה אובר ממה שצריך. אבל תאיר פנים לאנשים, תנסה למצוא את הנקודות שבהם יש איזה ערך מוסף לזה שזה אתה, את האדם ירא שמיים, בעזרת השם, ברוך השם, תחזק אדם כזה, תחזק אדם אחר. אל תיכנס ותישאב לתוך הטרוניה, שזה בסופו של דבר חוסם. אתה נמצא שם כבר, ורוב היום אתה נמצא שם. אז תנסה איך למנף את זה. מה זה למנף? להיות בן אדם, להאיר פנים ולומר, כנראה שזה השליחות שלי עכשיו. זה כמו שאמא מגדלת ילדים, גם כן יכולה לקטר מבוקר ועד ערב, אני מבשלת, אני מחבסת, והכל כל הזמן חוזר על עצמו ברוטינה כזאת. מה יוצא לי? יש לי אישיות גדולה, אני רוצה לממש אותה. אני עכשיו נשאבת לענייני הבית, אני עושה אותם. אז גם, עכשיו אני חוזר בחיתוך לנושא הזה של לימוד מקצוע. תראו, האילוצים בחיים, אנחנו צריכים לקרוא אותם כמכתבים. ונסות איכשהו להתייחס לזה באופן שמקבל את האילוץ, ולא כל הזמן מתמרמר נגדו, ואומר, מה אני יכול להפיק מפה? מה זה מה אני יכול להפיק מפה? אולי אני יכול לעזור בחבר באיזה פתרון, יושב ללמוד איתו יחד, אולי אני יכול לחייך לאיזה חבר תוך כדי הלימוד. לא יודע, תמצאו את הדרכים שבהם אתם קצת מוצאים את האישיות שלכם בתוך כל הסיפור הזה, ולא לתת למתח הזה של השגת הציונים וההישגיות, לכבוש את הכל וכאילו זה חזות הכל, ובזה אדם נמדד, זה שטויות. בסך הכל אתה קונה את התואר שלך במבחנים האלה וזה, אחרי זה החיים הרבה יותר פשוטים, ואתה שם את החומר הזה שלושתו בצד, אבל הנקודה היא לא להישאב לתוך האילוצים, להשאיר את הראש למעלה, להסתכל על זה קצת מלמעלה, ולמצוא פה ושם את הנגיעות שבהם בא לידי ביטוי שאתם בני אדם טובים. זה דומה לשירות הצבאי. אתם מכירים את זה טוב. אדם יכול להיות כל השירות רק מבואס, וכל הזמן הוא חושב מתי הוא יוצא הביתה, וחושב ותחשבן על החופשות שלו, וכל הזמן עם הרגל כבר לצאת. מה שאדם אומר, אני כבר במילא פה, יש לי את כל השבוע לעבור. אז מה זה יעזור שאני אקטר? יכול להיות אני אענה קצת, אני אצחק קצת, אני לא יודע מה,
אפשר לעבור את הצבא גם באופן אחר, גם אם יש לך מפקד בעייתי, אתה יכול בסופו של דבר בפנים לצחוק עליו. לצחוק עליו, הוא עושה את העבודה שלו, בסדר, יריץ פה, יריץ שם, הכל נגמר. כל תכלה ראיתי קץ. אין פה דבר שהוא יכול לעצור את הזמן שאתה בצבא ועוד. אז זו הדרך. הכל תלוי בצורת ההתבוננות. אם אנחנו באים רגועים, אם אנחנו יודעים שבסוף האישיות שלנו היא הרבה יותר חזקה מכל המרצים האלה, מכל האנשים המקרצצים שבאים ולפעמים הם לא עוגנים ונותנים כל מיני הערות שלו במקום. עזוב, זה קטן. זה, למה שזה יפיל אותך? כאילו, מי הוא שיפיל אותך, המרצה הזה או הציון הזה ועוד? ולכן צריך הרבה כוחות להתחזק באמונה שלנו, בכוח שלנו, אנחנו עצמנו, אנחנו אנשים רוחניים, אנחנו אנשים טובים, אנחנו אנשים מוסריים, אנחנו רוצים לעשות טוב, ואנחנו נעשה טוב, בעזרת השם, וגם נקים משפחות לתפארת. רק פשוט, לפעמים בעיניים חיצוניות של אנשים שלא מכירים אותנו, הם מורידים אותנו. אז לכן אני אומר, גם היחס למקצוע, זה הנושא שדיברנו עליו היום, צריך לשים אותו בפרופורציה, בסדר, אז אני עושה מה שצריך, אבל לא כנס לזה לגמרי, כאילו זה חזות הכל ועוד ועוד ועוד. בסדר, צריך להשקיע, אם אתה לא תשקיע, אתה לא תצליח, אבל יש גבולות לכל דבר. זהו, זה ההשלמה שרציתי להוסיף לעניין הזה. רם, יש לי שאלה. כן. לגבי הפסק של הרב אוירבך, מה לגבי מקצועות שיש בעיה ללמוד אותם בכלל גם ביום חול? נגיד משפטים. שגם ביום חול זה בעייתי ללמוד, מה, האם זה תקף הפסק של הרב אוירבך גם בשבת? תראה, מי שלומד משפטים והוא יראה שמיים, סליחה רגע, מי שלומד משפטים והוא יראה שמיים, אז הוא, מה הוא נלצו ביום חול? כנראה שהוא מצא איזה יותר. אומר, אני אעשה חוזים, אני לא, אני אחלה פלילי, אני לא יודע מה הוא בדיוק אומר לעצמו. אז למה שזה יבדל בין שבת ליום חול? זאת אומרת, מה שבעייתי ללמוד ביום חול, אז בעייתי גם בשבת, קל וחומר בשבת, בוודאי. אבל אני מאמין שאדם יראה שמיים, לא לומד דברים שהם כפירה, ביקורת המקרא, דברים כאלה שאסור ללמוד אותם, נכון? גם ביום חול. מה שאני מכיר בי... מה, סליחה? מבחינת עיסוק בערכאות של גויים בשבת, זה קצת מוזר. תראה, מה זה ערכאות? ערכאות של גויים, זה... כאשר אנחנו מדברים ביחס להשוואה לדין תורה, אז ערכאות של גויים. אבל כאשר אנחנו מדברים על ציבור החוק, ציבור חילוני, שמבחינתו כל עמוד הספרים שאחריי הוא לא רלוונטי, ואין לו משהו אחר שידון אותו, חוץ מחוקי מדינת ישראל, אז כלפיו זה לא ערכאות של גויים. זאת אומרת, כשאני לומד משפטים, ואני נגיד מחליט שאני לא ייצג אנשים מירי שמיים, אני ייצג אנשים... שלצערי הרב רואים במערכת המשפט את המילה האחרונה. אז אין איסור ערכאות של גויים כלפיהם. אז מילה, גם לי אין איסור. זה נכון שאדם יראה שמיים, צריך לפתור את הדברים על פי ההלכה. אבל במדינת ישראל יש כמה מיליונים טובים של אנשים, שגם כן צריכים בסופו של דבר ליישב את הסכסוכים שלהם. והם פונים לחוק, אז אני יכול לעבוד שם. עוד שאלות? טוב, אז חברים יקרים, אני מודה לכם, אני אפגש בעזרת השם בשבוע הבא, אני מקווה מאוד שזה יהיה בזמן, בלי איחורים. תודה רבה, הרב. תודה רבה, להתראות.